אז אני חייבת כמובן להיות זאת שמציעה את המיקרופון החוצה ובודקת שזה עובד, מעולה. אני תהיה קובלסקי, השולחן פה, שני השולחנות מכירים אותי כבר, השאר לא. כמו שכתוב, סטארט-אפים ממאדים, עיריות מוונוס, הם לא מדברים את אותה שפה, הם לא עובדים באותו קצב, אבל איכשהו העניין של עיריות ובכלל גופים ממשלתיים וסטארט-אפים גדל מאוד. הסיבה שאני יודעת את זה היא, כמו שמורד אמר, אני הקמתי לפני 3 שנים את האק, האקסלרטור המוניציפלי הראשון בישראל, אבל גם בעולם, והיחידי שמתעסק בחדשנות אורבנית גם. במסגרת הזאת פתחנו אופן ספייס, עשינו אקסלרטור סופר מקצועי לחדשנות אורבנית, ויצרנו תוכנית בינלאומית, פלוס תוכנית של הצעת פיילוטים לעירייה עם סטארט-אפים צעירים ב-early stage. מה שאני עושה היום, אני מנהלת את סיגמה-לב, זה אקסלרטור בחסות אנטרי קפיטל ויהו, אקסלרטור במודל שפיתחנו של דיפ מנטורינג, שבעצם כל סטארט-אפ אצלנו מקבל את הערך של founder for founder, מנכ"לים של חברות, סטארט-אפ מצליחות שהשלימו את התהליך ונמכרו, מלווים את הסטארט-אפים שלנו ומקבלים עוד המון. אז אם יש כאן יזמים שמתעניינים אחר כך לשמוע עוד, אני כמובן אשמח להרחיב על זה. סופר קול אגב שיש לנו כאן לראות את המצגת, ואני פחות אעשה את זה, ואני אעשה עכשיו את זה. אז מה העניין הגדל של רשויות, כשאני אומרת רשויות, זה לא רק רשויות מוניציפליות, של גופי ממשלה, עיריות בסטארט-אפים. כי לצורך העניין, הביטחון שחברה גדולה למשל, כמו IBM, סיסקו, יכולות לתת, לא נמצא במה שנמצא בסטארט-אפים בשלבים מוקדמים. מעבר לזה, זה ברור לכולנו שגופי ממשלה או עיריות הם בעצם גופים מאוד בירוקרטיים, שהכל עובד שבקצב אחר, יותר איטי והרבה יותר מסוער. אבל כשבסוף טרנד הסטארט-אפים הופך להיות מציאות אמיתית, אי אפשר להתעלם מזה כבר, והם חייבים להצטרף לחגיגה ולהיות חלק מזה, ולכן המון רשויות בישראל ובכלל בעולם, היום וגם מדינות, מחפשות את הדרך לייצר תוכניות עבודה, תוכניות יזמות כאלה ואחרות, כדי לא לפספס את ההייפ הגדול. אנחנו נחזור אחר כך למה יש בסטארט-אפים שאין בחברות הגדולות, ולפני זה אני רק רוצה להסביר מה האינטרס. יש המון אינטרסים לגופי ממשל ולעיריות וגם למדינות בעולם להתחבר לעולם הסטארט-אפים. הסיבה הראשונה היא כמובן מרוץ החימוש, שיש היום תחרות מאוד מאוד טובה בין עיריות ובין מדינות בעולם, מי תייצר את הסצנת סיליקון ואלי או סיליקון ואלי של ישראל הבאה, מי תהיה הראשונה לייצר ולייבא טכנולוגיות ולאמץ אותן גם. והתחרות הזאת טובה, אבל היא גם מאוד מסוכנת. שוב, זה חוזר לנושא של למה לא לעבוד עם החברות הגדולות וכן עם סטארט-אפים. הסיכון בעבודה עם early stage startups זה שאורך החיים שלהם יכול להיות קצר ומאוד מסוכן, ומה קורה ברגע שנכנסים לרפורמה והסטארט-אפ נוטש אותה באמצע כי הוא עושה פיבוט, או כי הוא לא מסוגל לעמוד ביעדים. זה יכול לעשות לא מעט נזק לעירייה שנכנסת לתהליך כזה ובטח לממשלה. הדרך למזער את זה בעצם בטריק שפיתחנו אצלנו בהאק, שאומר בואו נעשה פיילוטים ממוקדים, קטנים, ונעשה עלייה הדרגתית, וכך מונעים את הסיכונים ולא מרגילים למשל תושבים למשהו חדש מאוד מוצלח ומאוד מצליח, ואז פתאום נעלמים עם זה. או כל טכנולוגיה שמבוססת סנסורים למשל, שפתאום אחרי שנה או שנתיים תיעלם לנו החברה ומה אנחנו עושים עם כל הסנסורים האלה. אז הפיילוטים, הקצרים וההדרגתיים יכולים לעזור בזה. אבל עוד הרבה לפני זה צריך להבין, למה סטארט-אפים בכלל רוצים לעבוד עם רשויות מוניציפליות או גופי ממשלה, עם כל המילים הקשות שאמרתי לזה, שזה בעצם מסועב ובירוקרטי וארוך.
אז יש סיבות ממש טובות לעשות את זה. פשוט ראיתי את הסטארט-אפים שגידלנו אצלנו בהאק, נכנסים לתהליך הזה ומצליחים אותו. עירייה או רשות מוניציפלית או רשות ממשלתית, לקוח אסטרטגי גדול וסרחן, יש המון מקום לא רק לטעויות, אלא גם לשיפור. מעצם העובדה ששני הצדדים לוקחים על עצמם את ההתנסות הזאת ושניהם אולי לא באמת יודעים מה יהיו התוצאות. פיילוט מוצלח עם רשות מוניציפלית וגוף ממשלתי יביא לגדילה עצומה, ויפתח גם את הדלת לא רק ללקוחות הקצה המשתמשים, כי יש עכשיו איזו חותמת אמינות וגושפנקה, אלא יש גם גושפנקה ומול הלקוחות הגדולים האמיתיים שאצלם נמצא הכסף. לצורך העניין, חברת גרינקיו, חברה לפינוי פסולת חכם, שגדלה בהאק ועובדת היום עם עיריית הרצליה בפיילוט מצומצם, בזכות הפיילוט נפתחה הדלת לכל מפני חברות פינוי הפסולת הגדולות בישראל, שלא לדבר על מה שיצא בעולם. ושם נמצא הכסף הגדול, בחברות האלה שדרך הרשויות אפשר להגיע אליהן. האינטרסים מעבר מרוץ החימוש ולהיות הראשונה לאמץ ולעשות ולהיות, זה כמובן גישה לקהילות חדשות. היום יש בערים קהילות הולכות וגדלות של יזמים. היזמים האלה חודשים על מגוון גילים ולא מעט רקעים, בין אם הם אקדמיים או אחרים, וצריך להתייחס אליהם. וכדי להתייחס אליהם צריך לעבוד איתם. אז אחרי שמפתחים את הקהילות החדשות האלה, צריך גם לחזק, התוכניות היזמות העירוניות מאפשרות גם חיזוק של קהילות קיימות. זה אומר שבעצם כולם מגיעים עם ידע בסיסי או פחות או יותר עם אותה יכולת, כולם צריכים את העזרה שתוכנית היזמות או האקסלרטור בפרט בעיריית הרצליה יכול לתת, וזה לא משנה אם אתה עשיר עני, אם אתה גר בהרצליה פיתוח או בשכונה אחרת, או שאתה אקדמאי או אוטודידקט, כולם צריכים את אותה עזרה וכולם רוצים לעזור אחד לשני. מעבר לזה, אחרי שמייצרים קהילה, מחזקים קהילה, יש גם שימוש בקהילה המקומית. כל מיני יזמים מצליחים, משקיעים, חברות, קרנות, גופים כאלה ואחרים כמו מוסדות רפואיים ואקדמיים יכולים לבוא לידי ביטוי בתוך האקוסיסטם הספציפי הזה, וכך נוצר מעגל שעירייה מייצרת וגם סוגרת אותו. אז לא רק שהיא תומכת ביזמים ולא רק שהיא משתמשת בכוח המקומי, היזמים תורמים חזרה. כי אצלנו למשל בהרצליה, העירייה אימצה טכנולוגיות שפותחו בהאק, באקסלרטור העירוני, המנטורים רובם, או לפחות האדוויזורי בורד, היה מורכב מתושבי הרצליה שמצליחים מאוד בתחום היזמות והייטק. היזמים תורמים בחזרה כי הם משפרים את עבודת העירייה ואת חיי התושבים, והעירייה נחשפה לטכנולוגיות חדשות, והיום היא יכולה להגיד שהיא עיריית הרצליה הראשונה לאמץ טכנולוגיית פינוי זבל חכם. רק דוגמה. אז מה הן באמת מחפשות אם יש כאן יזמים שרוצים לעבוד עם עיריות, ואני יכולה ככה למקד אתכם? אז קודם כל, מסקנות לתפעול וייעול. זה הדבר הראשון שהן מחפשות. אחר כך הן מחפשות שיפור בחיי התושבים, שאולי הצינים ביניהם יכולים לא להאמין בזה, אבל זה באמת מה שהן מחפשות. טכנולוגיה ייחודית וחדשה וקהלים חדשים. אז אם אני יכולה לתת 3 עצות סופר חשובות לכל מי שכאן רוצה לשלב בין חדשנות בעבודה מול עירייה, אז הדברים הבסיסיים הם כאלה. קודם כל, תבררו עד שלא נשאר מקום לספק בכלל, שמה שאתם מוכרים זה מה שהצד השני רוצה לקנות. זה שאתם מרגישים בבטן שלכם שזה כל כך נכון ועירייה כל כך צריכה את זה, זה לא אומר שזה נכון. ובתוך העיריות יש המון מקום מול בעלי תפקידים ורשויות כן לברר מה צריך ומה אפשר לעשות כדי למקסם, וכך לחסוך המון בזבוז של זמן או חוסר מיקוד. אינטגרציה בין מספר תחומים, זאת אומרת, לא רק שנעשה פינוי פסולת חכם, אנחנו גם נפחית זיהום אוויר, נפחית פקקים ונאפשר לשפר מספר תחומים שהם נמצאים בתחומי הרשות, זה יהיה ערך עוד יותר גבוה שיעזור גם להסביר למה מה שאתם מוכרים זה מה שהעירייה צריכה. והדבר האחרון, ביג דאטה, זאת מילת גנאי. אין להם מה לעשות עם זה. נכון שאם הם היו רוצים לקנות את הביג דאטה שאתם מייצרים זה היה עולה מיליונים, אבל הם לא יודעים מה לעשות עם זה. לכן, תפרקו את הביג דאטה שאתם מייצרים, תסבירו איך הוא מועיל ברמה הפרקטית, איך אפשר להוציא ממנו תפעול. זו הייתה הרבה מהעבודה שלי שם. אני בעצם עשיתי לא רק את התרגום
בין החרשים לעיוורים שלא מדברים את אותה שפה, אלא גם את התיווך למסקנות עבודה אמיתיות ומה באמת אפשר לעשות. אז אני הייתי תאיר קובסקי, אפילו כמעט עמדתי בזמנים. תודה רבה, תודה רבה. עכשיו תסתדרו עם המיקרופון בעצמך.